הזוהר הקדוש דף היומי, שיעור השקפה אנחנו לומדים היום בפרשת החרימות, עמודים קט"ו עד קי"ז. מאמר שאוג ישאג על נווהו. נווהו זה בית המקדש. רבי שמעון הקה ידיו זו בזו ובכה ואמר, אוי, אם אומר ואגלה סוד, אוי, אם לא אומר. למה? כי אם לא אומר, יאבדו החברים דבר זה, את הסוד הגדול הזה. ואז התחיל לומר, ואמר כך, אמר גילה והסתיר, שמי שראוי יגלה, ומי שלא ראוי יוסתר ממנו הדבר. אהה השם אלוקים, קלה אתה עושה את שארית ישראל. שואל מהו אהה ומהו קלה אתה עושה? ואומר, כשלוקחים את הלב שהיא המלכות ומגרשים אותו מהיכל המלך, דיינו, לא רוצים שהלב ייהנה, מרחיקים את הלב מתענוג השם. רוצים להתענג בלב, אבל לא מתענוג השם. זה נקרא שהמלכות מתרחקת מהיכל המלך. אז במצב הזה, ה' אחרת שהיא ה' עליונה, שנקראת ה' שהיא בינה, שלמדנו שי' כ-ו' כמתחלקים, חוכמה בינה תפארת ומלכות. אז היא מונעת את הברכות. למה? בשביל ההיא הזאת שנתרחקה. אומר, אם אני נותנת את הברכות, למי אני אתן? ללב שהוא רחוק מהשם. אז הפגם מגיע בבית העין, גם בהיא תחתונה וגם בהיא עליונה שנמנעת מלתת ברכות. וגם הזכר נפגם. למה? למה שהזרנבין נפגם? שהוא יקבל את הברכות. למה שגם המחשבה תיפגם? אומר, משום שהברכות אינן נמצאות אלא במקום ששורים זכר ונקבה. הצורך לדאוג לקשר הזה של זכר ונקבה, שהזכר זה הקדוש ברוך הוא, והנקבה זה האדם, שמייצג את השכינה. אז אם אין קשר בין הקדוש ברוך הוא לשכינה, זה מכיוון שהפרטים, שהם שליחי השכינה, אינם עושים רצונו של מקום. ואז נגרשת האם בגללם. ואם נגרשת בגלל הבנים, אז אין זיווג, ואם אין זיווג, אין ברכות. כל זה כמתרחקים מהיכל המלך. למה היא נגרשה מהיכל המלך? למה הלב, הרצון של האדם, האני שלו, למה הוא נגרש? למה מרחיקים אותו מתענוג השם? הוא מרגיש שאני באמת לא נהנה מזה. אם הייתי נהנה, הייתי עושה. ואני נהנה מדברים אחרים, משטויות. אבל למה זה קרה לי? מכיוון שנשמות הצדיקים, דיינו, כל הרצונות, כל ההנאות הקטנות של האדם, הלכו למקום שהוא לא קשור להשם יתברך. כאשר שם ההנאות, אז מתרחקים מהיכל המלך. ואז נמנעות ברכות. ואז גם זירנפין לא מקבל ברכות. ואז גם המחשבה הולכת להיות עקומה. זה כתוב, השם ממרום ישאג, וממקום קודשו ייתן קולו. שאוג ישאג על נווהו. מי זה נווהו? על בית המקדש. מקום המלכה, על המלכה עצמה הוא שואל. ומה הוא אומר? אוי, שהחרבתי את ביתי. את זיווג המלכה. ועל זה כתוב,
ערוות אביך וערוות אמך לא תגלה. למה ערוות אביך? הוא אומר, כי גם הוא, ברגע שאין זיווג, אז הוא גם לא מקבל את האור. ונמצא שהשמיים לובשו כדרות. למדנו שזירנפין נקרא וי. מתי הוא נקרא וי? כאשר נפרד המלך מן המלכה, וברכות אינן נמצאות. שפירושו, מה זה וי? אוי לי. למה נקרא ככה? כי במקום שיהיה חיבור בין הזירנפין ליסוד, שייתן לו אור כדי שיעשה זיווג עם המלכה, אז הוא יכול לקחת רק את הראש של היסוד, שנקרא יוד, ולא את כל היסוד שנקרא וו. ואז זה נקרא וי. מיום שנחרב בית המקדש, כך למדנו, ברכות אינן מצויות בעולם. יתרה מכך, אין לך יום שלא נמצאו בו קללות. אדם אומר, יש לי הרבה צרות, אני לא יודע מה קורה איתי. מה התשובה? אין לך בית מקדש, נחרב הבית. נחרב לך הלב שאוהב השם. שואל רבי אלעזר את אביו, הבנתי מה שכתוב וואי, אבל למה כתוב לפעמים אוי, או הוי, היי וויון, ולא וואי? אז וואי הבנתי, מה זה? כשהיסוד לא יכול לקבל מהתפארת. אז יש רק את החלק של היסוד, שהוא היוד, ראש היסוד. מה זה אוי והוי? אמר לו רבי שמעון, כשהדבר תלוי בתשובה, דיינו פגמו, ואדם מרגיש רחוק, אבל יש לו איזושהי דרך לעשות כדי להרגיש יותר קרוב. אז זה דבר תלוי בתשובה, והאנשים אינם שווים. אז לוקח אותם היי אילה דהוויה שהיא בינה, ומושך את הוו והיוד אליה, משום שאינם שווים, ונעשה הצירוף הזה הוי. על מה הוי? על כך שהוו והיוד רוצה להראות את מקורם. למה יש וו ויוד ואין זיווג? כי הם לא עושים תשובה. אומר, כשהמלך שהוא זירנפין הסתלק למעלה, לבינה, בני אדם צועקים, ואינו משגיח בהם. זה מאוד קשה. אפילו שהם צועקים לשם, למה יש לנו כאלה צרות? הוא לא משגיח בהם. הם מאבדים את ההשגחה הפרטית. ולפעמים, עליונה היא, אז עד לפה הסביר לנו מה זה הוי. לפעמים הבינה היא נקראת בשם עקב, שהוא שם נסתר לבינה, שיותר קשור ללבושי מוחין של גדלות. אז כשמקום הנסתר הזה מעלה את הוו, שהוא זירן פנוותיות, שהיא הראש של היסוד, שיחד הם נקראים וו יוד, אז כשהכתר עקב מעלה אותה, אז נעשה הצירוף אוי. אז מה זה אוי? כי לא נתקבלה תפילתו. כי א' שהיא, שהוא עקב,
העלה אליה את הבא והיו. אז יש, כשלא עושים תשובה, הוי. כשתפילתו לא מתקבלת, אוי. ואז, במצבים האלה של הוי ואוי, לא נמצא תשובה, ועל כן הסתלקה היא מלוא האותיות. היא כבר אינה, אינו תלוי בתשובה, שסוד בינה שנקראת היא, אז היא נסתלקה. אז זה באופן רגיל, אבל אם נתרבו יותר האבונות, אבונות העולם, ובהתחלה הייתה להם תשובה, היה דרך לחזור, אבל לא חזרו, לא רצו לחשוב. אז מקור התשובה שנקרא בינה נסתלקה. ואלף, שהיא כתר מהשם אקה, מעלה את הווה והיוד אליה, ואז זה נקרא אוי. ולכן, כשנחרב בית המקדש ונסתלקה התשובה, אז זעקו ואמרו, אוי, אוי לנו כי פנה היום. מה זה אוי? אין תשובה. מה זה כי פנה היום? זאת אומרת, היום העליון שנקרא בינה, נסתלק ולא נמצא. כתוב, פושט ימינו, לקבל שווים, לקבל רשעים. אבל גם עכשיו אין דרך לחזור, מה יעשה אדם? ולכן אמרו אוי, ולא הוי, אוי, מלשון הכתר, שהוא עקה, שהוא מקום לתשובה. אז לא אומרים אוי, על מה אוי? שניתנו לממונים על אומות העולם, לשרים של אומות העולם, שליטה. מה היו התוצאות של ההסתלקות הזאת? ההיכל נשרף, העם הוגלה, המלכה גורשה והבית נחרב. אחר כך, כשחזרה אהבה למקומה, אז הוא בא ומחפש. בואו נראה מה קרה פה, כשאני שב למקומי, מה הוא רואה. מסתכל על הבית, רואה שהוא נחרב, מבקש את המלכה, היא לא פה, היא נתרחקה והלכה. ראה את החלו וראה שהוא נשרף, ביקש את העם והרי העם הוגלה. ראה את הברכות העמוקים של הבינה, שממנה נובעות הברכות, והם נמנעו. כשרואה כל זה, אז כתוב, והקרא השם צבקות ביום ההוא, לבכי ולמצפד ולכרוכה ולחגור שק, ואז לבשו השמיים, שהוא זירן פין כדרות. כך, כשהם לבשו כדרות, אז וו יוד נמשכו אחד כנגד אחד. שהיות שהיא ראש היסוד נמשכה אל עבר. במקום שהיסוד יהיה בזיווג עם זעיר אנפין, אז בא היוד לבא ואומר, אין זעיר אנפין, אין מלכות, אין זיווג. וברכות אינן נמצאות. למה? כי לא נמצאו. זכר ונקבה בזיווג. והם אינם שורים יחד. אז שאור גישה גל נווהו, שהוא מלכות. וכשאדם חווה כזה דבר בנפשו, שככה יש כזה דבר בעם, זה כואב לו. בחר רבי שמעון ובחר רבי אלעזר. אמר פה רבי אלעזר דבר מעניין. אומר, אני בוכה ושמח. בוכה ושמח. על מה אתה בוכה וארבע אתה שמח? אומר, יש לי משני צדדים. אומר, בחייה תקועה בליבי מצד זה, שיש כזה כשל בעולם. ושמחה תקועה בליבי. בצד אחר, למה? כי שמעתי דברים שלא שמעתי עד עתה.
ושמעתי פה חידושי תורה שזה ודאי עושה לך תרוח לשם. אשרי חלקי. לפעמים בן אדם מזדהה עם הצער, וההזדהות הזאת כובשת את כל ליבו. אבל אנחנו רואים פה אצל רבי אלעזר, גם כשהוא הזדהה עם הצער, הוא לא שכח שהוא שמע דברי תורה עליונים, ולמרות הכל, הוא שמח שעשה את רצונו של השם. אז יחד עם כל הצער הגדול שאנחנו נמצאים בגלות, צריכים עדיין לשמוח שמסוגלים ללמוד זוהר, קבלה, תורה, וצריכים להשתדל שהשמחה הזאת תוביל אותנו בעזרת השם לתשובה מלאה ולבניין בית המקדש במהרה בימינו.